אני רוצה להמחיש לכם מה זה הטיפול בעין אדומה, ולטובת העניין אני הורדתי ביוטיוב, לא ביוטיוב, בגוגל, כמה תמונות עם עיניים אדומות, כדי לבצע את התיקון. הצרה שאני בא לכאן ואני כותב כאן את המילה עין, פיקאסו לא מזהה אותם, רואים? אין פה עין אדומה. זה, או שזה לא תקיעה שאני הגדרתי אותה, או שעדיין לא רענן אותה, באמת לא יודע. יש כמה אפשרויות שאנחנו יכולים לטפל בזה. אפשרות אחת זה מייבא, כאן יבא, ולהגיד לו כאן תקיעה. זה נמצא אצלי בקונן E, אחר כך במסמכים שלי, אחר כך בתמונות שלי, וכאן אנחנו נמצא עין אדומה, הנה כאן. אז כל חמשת התמונות אני יכול לסמן אותם, ואני פותח אותם. ואם באמת הוא כאן הביא אותם, אני יכול לסמן אותם פעם נוספת, ולהגיד לו, כאן תייבא אותם. אני רק צריך כאן לכתוב לאן אתה רוצה לייבא אותם. למעשה אני מושך אותם משם ויוצר תיקייה חדשה. אוקיי? אז בתמונות שלי נקרא לזה עין. אבל כאן למעשה עשיתי כפילות. אוקיי? כל החמש תמונות יבא. כאן למעשה יצרתי כפילות של התיקייה הזאת. מה האפשרות השנייה שהייתי יכול? הייתי יכול ללכת כאן למילה קובץ, ולהגיד לו, אוסף קובץ לפיקאסה. ולפי אותה דרך שעשינו מקודם, ללכת לקונן E, לבחור כאן בקונן E את המסמכים שלי, את התמונות שלי, יש לי כאן את העין אדומה, לא את העין, העין אדומה מעניינת אותי, הנה היא כאן, והנה התמונות, אני מסמן את התמונות כאן, מצאתי ואני אומר לו פתח, והנה כאן עכשיו הוא הביא אותם כעין אדומה, הוא לא התיק פעם מים, מקודם הוא יצר כפילות, עכשיו כאן יש לי כאן פעם אחת, יש לי כאן גם את העין וגם את העין אדומה, אז זה אפשרות שנייה. אפשרות שלישית שאני אישית לפעמים מעדיף, זה להיכנס דווקא לשיער הקבצים, בוא נראה, אני אגדיר לו שאני רוצה את השיער Windows, וכאן ללכת לאותה תיקייה, לאותו מקום, קונן E, אמרנו, המסמכים שלי, התמונות שלי, ויש לי כאן את העין אדומה באיזשהו מקום. ועכשיו, כשאני רואה את התמונות, מספיק על אחת מהן. אני בווינדוס, לא בפיקאסה. מספיק על אחת מהן להגיד לו, ימין בעכבר, תפתח אותה בבקשה באמצעות פיקאסה. הנה כאן, פיקאסה פוטו ויואר. הוא פותח אותה על כל המסך, ובחלק התחתון יש לי את הכפתור הזה שאומר לו, עריכה בפיקאסה. ברגע שהוא הביא אחת, הוא כבר הביא אחר כך את כל הנוספות. כאילו התיקייה עצמה שכיוונתי אותו אליו, הוא כבר התאפס עליה ואז הוא התפייט. אז כך או אחרת, הנה כאן התמונות האלה, ואני רוצה אחר לתקן את העיניים אדומות. אז בואו ותראו, אני עומד על הבחורה הראשונה, הנחמדה הזאת, דאבל קליק, ולהם משמור מה שקרה כאן. אז מה אנחנו עושים? והנה כאן, עין אדומה, יש כפתור, לא מסמן שום דבר, לוחץ ומקבל לטוב. והנה כאן, התקווה שלי הצליחה, ואני אומר לו, החל. עוד אחת, אני עובר פה עם החץ. אמורים להיות לי כאן, הנה כאן הבחורה הזאת, יש עיניים אדומות, ועוד כמה מקומות יכולים להיות כאן. קשה לראות, אבל הנה כאן הבחור הזה, היסטרי, העיניים אדומות שלו. כאן נדמה לי שזה עין אחת. בוא נגיד לו, עין אדומה. רוץ, תמצא. או, עובד קשה, יש כאן הרבה פרצופים לזהות. בבקשה, תראו מה קרה כאן. קחו את הזמן. כן, שתי אלה, זו אותה, כאן רק עין אחת, כאן עין ימין, כאן שניהם, וכאן שניהם. היה פה עוד נקודה אדומה, כמו הנקודה הזאת, אבל זה לא עין, אז הוא לא התבייט עליה. הנה גם כאן הוא זיהה. למעשה הוא פתר את הכל. חבר'ה, rest my case, אין יותר מה להגיד. אין עיניים אדומות, הכל טופל, כל התמונה הזאת. אמרתי לכם, בינה מלאכותית. נו, אז מה אני אראה לכם עכשיו את תמונה אחת שהעין אדומה, שזה קטן עליכם? ועוד תמונה קטנה של עין אדומה. טוב, זאת היא קצת חולה, ואת באמת עשה את זה בצורה נהדרת. והנה כאן הבנות האלה. כאן אנחנו רואים וכאן אנחנו רואים. אולי נתקרב? יופי. אז כאן באמת רואים קצת בעיה, לא יותר מדי. אולי עין אחת פה, ושתי אלה בכלל היסטריה. בבקשה. את זה לא זיהה כאן, אבל כאן הוא תיקן. כאן הוא תיקן. נניח שאני לא רוצה, הוא זיהה לא נכון, ואת אלה אני לא רוצה לתקן. אני יכול לבטל, אתם רואים כאן, ב-X, אל תיגע לי בקטע הזה, שם אני רוצה את המקורי. רק פה מקובל עליי מה שעשית, ואני אומר לו כאן, החל. וזהו, תיקן את הבעיה. אם בעתיד אני ארצה, כמובן שאני יכול להגיד לו פעם נוספת, בפעם הוא זיהה עוד איזה מין לכלוך קטן כאן. אם אתם רואים כאן, שאתם חושבים בכל זאת,
הוא לא זיהה ואני כן רוצה לעשות את זה, אני יכול להגדיר לו ידנית גם איזה אזור מסוים שכזה, כאן, ואז הוא מתביית על האזור הזה ומשנה גם בו. זהו, תוקרן הכל, אין עיניים אדומות יותר, רק בקודה בשני, כמובן, יש לנו את זה שתי תיקיות נפרדות, אז כאן אני רואה את העין המקורית.